שלום לכולם, אנחנו לומדים היום מפרשת וישב, בראשית פרק למד זין פסוק א'. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. תחבירית זה נראה מאוד מוזר. אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה, אפילו באותה נשימה. אין אפילו פסיק בין יעקב לבין יוסף. מה זה אלה תולדות יעקב יוסף? ופה אנחנו צריכים להבין שני דברים. מה המהות של יוסף ולמה אנחנו צריכים לקרוא את הסיפור הזה? וזה דמה מאוד, כמו שאנחנו יודעים, הרבה פעמים יוצא שיש מוטיב מסוים של לימוד שחוזר על עצמו כמה פרשות עוקבות, ובדרך כלל זה באותו חודש, באותו מזל. אנחנו עכשיו בחודש כסלב, ובכסלב, מזל קשת, יש מצד אחד המון תזזית של עשייה, מצד שני יש נטייה לסמך. מי שלמד על מזל קשת, שעות סמך לפי ספר יצירה שולטת במזל קשת, והעות סמך משמעותה לסומך נופלים. כלומר, זה שהנופל, ככה הנפילה שלו, מרוקחת על ידי העות סמך, כדי שיוכל להגיד לא נורא, נקום, ננסה עוד פעם. אבל יש אנשים שמשתמשים בסמך לומר לא נורא, אז למה צריך לקום? אוקיי? ולכן יש אנשים, לכן זה הסיפור של חנוכה, שלא נורא, היוונים עכשיו עשו את זה, לא נורא, נסתדר גם את זה. מי שמכיר את המשל של הצפרדיה, שאם נכניס צפרדיה למים רותחים היא תקפוץ החוצה, אבל אם תחמם את המים לאט לאט היא תתבשל בתוך הסיר. וזה מדבר לא על צפרדעים, מדבר על בני אדם. אז ככה היוונים לקחו לנו עוד זכויות ועוד זכויות, עד שפתאום שמנו לב שאנחנו כבר במים רותחים. הרוב המשיכו עם זה, היו מעט מאוד, קוראים להם המכבים, שיצאו נגד הסמך הזאת, ועשו היפוך של לנצח מעטים מול רבים. קודם כל היה צריך לנצח את המעטים בעם ישראל שרצו להילחם, מול רבים שאמרו לא נורא, בו זה לא כזה נורא, עוד אפשר להמשיך, נסתדר. ולכן אנחנו חוזרים לעניין של הקשר בין פרשת וישלח ופרשת וישב. אלה תולדות יעקב יוסף. אנחנו יודעים ודיברנו על זה, שאברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה ורחל, לא היו סתם אנשים. הם היו אנשים שאנחנו קוראים להם אבות, כי הם היו אבות הטיפוס של האומה הישראלית. הם הניחו את הבסיס. כלומר, אם אני רוצה להיות אדם שלם, אני צריך לקבל מאברהם ושרה את התודעה של מה זה חסד. מה זה עשיית חסד? זה לא פשוט. זה לא פשוט, כי חסד זה לצאת מעצמך, זה הדבר הכי קשה, הכי לא טבעי לנפש האדם, לעשות חסד גם שלא בא לך, ולראות את החסד גם שאתה בתוך הקופסה. יצחק לעומת זה, ורבקה זה הכוח של הגבורה, והגבורה זה היכולת של לשים את הגבולות, לשים את הגבולות של אם מישהו נכנס לתחום שלך, אם זה הרכוש שלך, הרחורות האישית שלך, ועם כל אהבה ונתינה של חסד, לדעת לשים את הגבולות, כי זה לא מתאים. ומצד אחד, מצד שני, להתגבר כשנכנס לתוך הגבולות האלה, נכנס היצר ולוקח לעצמו את כוח החיות שלנו. ויעקב, זה בעצם קו האמצעי. לא אמרתי יעקב ולאה, או יעקב ורחל, כי רחל ולאה, כל אחת בעצם היא מרכבה של מערכת אחרת. ולכן, הזוגיות של יעקב, וזה תקשיבו מאוד חשוב, אנחנו יודעים שיש אנשים שהם אנשי אקדמיה, הם יכולים לכתוב ספרים על כלכלה, על בריאות וכו' וכו', אבל שזה מגיע לחיים האישיים שלהם, אין להם מושג והם לא יכולים ליישם את זה. ויש הרבה כאלה. כלומר, יש מרצים לכלכלה, שהם יכולים לכתוב ספרים רבי מחר על כלכלה, אבל הם חיים על תלוש של מזכורת.
אם אתה כזה מומחה בכלכלה, איך זה אתה לא מיליארדר עדיין? מצב פסיכולוגים, שיכולים ללמד קורסים ולכתוב ספרים בפסיכולוגיה, אבל שאתה מסתכל על הבית שלהם גיהנום, מה שקורה שם בתוך המשפחה. אז לכן, זה בעצם העניין שאברהם, יצחק ויעקב, זה משולש עליון במגן דוד. למה זה משולש עליון? כי זה מושג, מונח, אב טיפוס, אבל בעולם הדמיוני, התיאורטי. בלי יוסף, שכל המהות של יוסף, ולכן המדרש מספר לנו שכל חייו יעקב היה ממוקד, אחת המטרות החשובות של יעקב, זה להביא לעולם את נשמתו של יוסף. מדוע? כי יוסף היה זה שמסוגל לחבר, לאסף, בין כל הספירות של העולמות הרוחניים, למציאות הגשמית שלנו. ולכן ההלם הגדול של יעקב, ויקם בבוקר והנה לאה, שהוא ידע שרק רחל יכולה להביא לעולם את הנשמה של יוסף. עשרות של שנים הוא בנה את עצמו, ואת התודעה שלו כדי שיהיה מסוגל באותו לילה אחרי החופה, להביא, להביא לעולם את נשמתו של יוסף. ויקם בבוקר והנה לאה, ההלם העצום של יעקב, איך לבן חיבל בתהליך היסטורי וחיבל בהבאתו של יוסף לעולם. הזוהר מסביר לנו שהיה נס עצום, שמכיוון שבן אדם משקיע, וכל אחד מאיתנו צריך להבין, לא, אדם לא יכול לקחת לנו את מפעל חיינו, מכיוון שאם השקענו בזה את נשמתנו, את כל מעודנו וליבנו וכל, אף אחד לא יכול לקחת לנו את זה. עובדה שיוסף נולד בסוף מרחל, למרות שיעקב ריכז את כל הכוחות שלו באותו לילה, שזאת הייתה בעצם לאה. ויצא ראובן. אבל גם יוסף יצא. הנס האדיר הזה של ההופעה של יוסף, למרות החבלה המכוונת של לבן, הביא את יעקב להיות עוד יותר ממוקד מטרה ביוסף. ולכן האחים ראו את זה שיעקב מתמקד ביוסף, משקיע ביוסף. נכון שכל אחד מהאחים עמד להיות מרכבה כאחד מ-12 השבטים, לאחד מ-12 מזלות. אבל יוסף היה משהו מיוחד, כי להיות צדיק יסוד עולם, מרכבה של ספירת יסוד, שיסוד זה מה שמחבר בין מפעלי החיים של אברהם, יצחק ויעקב, שאין להם משמעות בלי יוסף. כלומר, אותה מערכת של תובנה, שמצד אחד לדעת את העולמות העליונים ואת הרוחניות העליונה, ומצד שני לא להיות רוחני, שמדבר על זה ואין לו שום מושג איך זה עובד ביום יום, להיות מעשי בצורה הכי מטורפת שיכולה להיות, בסיפור שלנו, יוסף. אבל האם יוסף קיבל את זה בחינם? הרי אברהם עבד על זה, יצחק עבד על זה, יעקב עבד על זה, אז נראה כאילו יוסף קיבל את זה על מגע של כסף. ממש לא. ואת זה אנחנו רואים שעוד דבר, לגבי יישום של כל העקרונות המדהימים האלה, זה שאתה לא יכול לעשות את זה בשביל מישהו אחר. ובין היתר, כמו שבורא עולם נותן לנו את המרחב להתעות, ליפול, לקום, ליפול ולקום וללמוד שוב, כך אנחנו רואים איך יעקב ובורא עולם נותנים ליוסף את המרחב להגיע לזה בעצמו, ולא בחינם, ולא על מגע של כסף. ואת זה אנחנו רואים שיוסף אין לו את זה, כי ההמשך של של הפסוקים שרק עכשיו קראנו, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה, היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלעה, את בני זלפה, נשי אביו. יש לכם 12 בנים אחים, יהיו קליקות. עם מי הולך יוסף? עם הבנים של הפילגשים. חוטי הערך, הוא בתור יוסף, הבן
הנבחר האהוב, ממשיך הדרך המושקע ביותר, האחים שלו לא כל כך אוהבים את הגאווה שלו ואת ההתגאות שלו, גם שהוא היה יפה מאוד וגם שהוא היה מוצלח מאוד וכן הלאה, זה די מרתיע אותם. אז יוסף הולך ומתחבר עם הבנים של הפילגשים שהם הפחות מכובדים, כדי שיהיו הגרופיס שלו, שיהיו, הרי כל מלך כיתה הוא מלך כיתה רק אם יש מי שמוחא לו כפיים, לא משנה מה הוא אומר ואיזה בדיחה הוא מספר. אבל יוסף, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, אנחנו רואים שיוסף לא כל כך מסתדר עם האחים שלו. הוא לא כל כך מבין את הרעיון. ויעקב לא כל כך עוזר בעניין, פסוק ג' וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. והיו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, והסנאו אותו ולא יכלו לדברו לשלום. עכשיו, הם אפילו, ויש אומרים על האחים כזכות, שהם היו פיהם וליבם היה שלם, היה שווה. כלומר, הם סנו אותו, אז לא אמרו לו שלום. הם לא הסתירו את זה. ויוסף לא מבין. לא מבין, הוא לא קורא את הכתובת, היא לא על הקיר, היא פשוט, זה כבר בתלת מימד. והחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו ויוסיפו עוד סנו אותו. ויאמר עליהם, שימעו נא החלום הזה אשר חלמתי, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה עלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה עלומותיכם ותשתחוונה לעלומתי. ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, ויוסיפו עוד סנו אותו על חלומותיו ועל דבריו. ופה יש זוהר מאוד מאוד מפורסם, שמי שלומד קבלה, מוכרח להיות שהוא למד את הזוהר הזה, אבל אנחנו חייבים לחזור עליו. כך, סעיף פי ב' בזוהר הסולם, אני קורא קודם מרבי אשלג, מהמקור, מהזוהר, והחלום יוסף חלום, רבי חייא פתח ואמר, ויומר שימעו נא דבריי אם יהיה נביאכם השם, במראה אליו אתוודה, בחלום אדבר בו. תחזי הזה, כמה דרגן לדרגין עבד קודשה בריחו, וחולון קיים מידע על דה, דרגה על דרגה, דה לאל מן דה, וחולו ינקין אילן מן אילן. כי ככה זה אילון, אילן ממינה ואילן משמאלה, וחולו התמנן אילן על אילן, כל הקדקה יאות. תרגום. רבי חייא פתח ואמר, ויאמר שימעון הדברי, בואו ראה. כמה מדרגות למדרגות עשה הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים שיש הרבה מדרגות של תובנה, 10 ספירות, יש 5 מדרגות של נשמה, נפש רוח נשמה, חיה יחידה, כל אחד מתחלקת ל5, יש עולמות, אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל אחד מתחלק ל5, ל5 מדרגות, 5 פרצופים, שמתחלקים כל אחד ל10 ספירות, ויש חלוקה פנימית, חלוקה פרטית, פרטי פרטית וכן הלאה, כאשר באופן עקרוני מדברים על חלוקה שלישונית, 125 מדרגות. אז כמה פירושים יש לכל פסוק בתורה? אז הוא אומר 600,000 פירושים, כי כל אחד במעמד הר סיני הבין פירוש אחר. אבל רגע, לכל בן אדם יש גם 125 מדרגות אפשריות בהתפתחות האישית שלו. אז כמה פירושים יש לכל פסוק בתורה אם לכל אחד יש פירוש משלו, ולכל אדם יש אפשרות לעלות 125 מדרגות של תיקון ותובנה? 600,000 כפול 125, לא מעט. אוקיי? הרבה מדרגות, כולם לומדות זו מהזו, כולן יונקות אלו מאלו קרוי להם, אלו מימין, אלו משמאל. יש קו ימין, חוכמה, חסד, נצח, יש קו שמאל, בינה, גבורה, הוד, יש קו אמצעי, שזה מה? דעת, תפארת ויסוד. מי זה תפארת? יעקב. מי זה יסוד? יוסף הצדיק. הכל קרוי להיות. ובואו ראה, כל נביאי העולם, כולם, אני בסעיף ג' בסולם, כולם יונקים מבחינה אחת, מתוך שתי מדרגות ידועות שהן נצח והוד. ואלו המדרגות היו נראים בתוך מראה שאינה מהירה. הנבואה, שכל הנביאים התנבאו במדרגות של נצח והוד, עוד פעם, יש לנו משולש עליון, חסד, גבורה, תפארת, אברהם, יצחק,
יעקב, אבל נביא זה מישהו שמסוגל וצריך להעביר את זה לקהל, לציבור. נצח והוד, נצח מתחת לחסד, הוד מתחת לגבורה, יסוד מתחת לתפארת. נצח והוד הם מדרגות של הנביאים, אבל זה לא מדרגות כאלה גבוהות. לכן זה נקרא מראה שאיננה מאירה. כלומר, אז זה יותר עניין של צל, צללים. ולכן, איך הנביאים מתנביאים? בן אדם, מה אתה רואה? מקל שקד אני רואה. סיר נפוח אני רואה. כלומר, הם ראו סמלים, כמו שבן אדם קורא. מה אתה קורא? אתה רואה את המילים? לא, אתה רואה אותיות שחור על גבי לבן. האותיות האלה מצביעות בתודעה שלנו על המילים. מי שלא יודע לקרוא, הוא לא יודע לקרוא את המילים מתוך הדף. צריך ללמוד את הקריאה. אותו דבר, נביא ידע לזהות את הסמלים ועל איזה מהות בעולם העליון הסמלים האלה מצביעים. ולכן זה מראה שאיננה מאירה. אתה מסתכל על צללים ומהצל אתה מסיק על מי שמטיל את הצל. ומראה המאירה, מראה שכל הצבעים נראים בתוכה, דיינו, כלומר, הנביאים התנבאו ממראה שאינה מאירה. מדרגות של האבות, מדרגה יותר גבוהה, שם יש צבעים, בצל אין צבעים, שחור לבן. המראה המאירה, יש בה שלושה צבעים שהם לבן, אדום, ירוק. לבן, חסד, אדום, גבורה, ירוק, תפארת. שהם שלושה קווים של המשולש העליון של זרנפין. אז מה זה בחלום הדבר בו? זהו אחד מ-60 שבנבואה כמו שבהרוע. כלומר, יש דרך שהנביאים ידעו להתנבא. כלומר, להגיע לסוג של היום אפשר לקרוא לזה טרנס של התנבאות, ואז שורה עליהם הרוח והיה יוצא מהם הדיבור של הנבואה, מאיזה מדרגה? הוד ונצח והוד. אבל יש מדרגה יותר נמוכה שהיא כמו נבואה, אבל רק 1/60 מנבואה, וזה נקרא חלום. וחלום זה 1/60 שבנבואה כמו שבהרוח, הוא מדרגה שישית למטה ממדרגת הנבואה. והמדרגה הזאת היא המדרגה של גבריאל, המלאך גבריאל הממונה על החלום. וכבר למדנו. ובו הוא רואה, כל חלום שהוא כראוי, בא ממדרגה ההיא, דהיינו ממלאך גבריאל. מה זה אומר? חלום. אז זה מלמד אותנו שכל לילה שאנחנו הולכים לישון, הנשמה שלנו יוצאת ועולה למעלה. מה זה עולה למעלה? היא עולה למימדים שהם לא גשמיים. אבל, למדנו, האם כל מי שישן, אפילו ישן לילה שלם, בלי להתעורר, בלי חלומות בלה, בלי רעשים, ישן לילה שלם, האם זה אומר, וזה שונה לאנשים, יש אנשים ששבע שעות מספיק להם, 5 שעות או 8 שעות, הוא ישן את מלוא השעות שהוא צריך. והוא התעורר, האם זה מכריח את העובדה שהוא ירגיש רענן וכמו חדש להתחיל את היום? לא, יש אנשים שקמים אחרי לילה שלהם של שינה ומרגישים שהם לא ישנו. כל הלילה רדפו אחרי משהו, ברחו ממשהו, נבלו ממשהו, חשבו על משהו וכן הלאה. הם לא מראים, מרגישים זכותים ועייפים. מדוע? כי הזוהר מסביר לנו, לא מספיק שהלכת לישון, השאלה גם, איך שחררת את הנשמה שלך לעולמות העליונים? האם שיגרת אותה לשם? האם שחררת לשם? וכן הלאה. ולכן הזוהר לא כל כך בעד שנלך לישון נורא עייפים, כי אז אנחנו לא ישנים כל כך טוב, כי הנשמה כבדה נורא. ולכן, כדי שאנחנו נוכל לשחרר את הנשמה ולשגר אותה לעולמות עליונים ולקבל מסרים נקיים ומדויקים, צריכים בשביל זה אנא בכוח, שקריאת שמע של המיטה, שכל התפילות האלה של מה שנקרא קריאת שמע של המיטה, נועדו
לעטוף את הנשמה בהגנות, כי כשהנשמה יוצאת מהגוף מסתבר שהשלב הראשון ישנה מערכת אדירה של כוחות שליליים שיכולים לתפוס בנשמה ולהשאיר אותה אצלם. כאשר הנשמה נשארת אצלם, אז אנחנו בלילה לא ישנים טוב. יכול להיות שנחרנו כל הלילה, ישנו, אפשר להעיר אותנו, אבל אנחנו מתעוררים עם תחושה שממש לא ישנתי. כי באמת הנשמה לא יצאה, רק יצאה מעט מהגוף ונתפסה באותה אטמוספירה של כוחות שליליים שמקיפים את האדם. אם האדם עשה באותו יום הרבה עבודה רוחנית, של ניקיון רוחני וניקיון אישי וניקיון פנימי וכן הלאה, והוא גם עשה הרבה דברים למען הזולת ולצאת מעצמו וכן הלאה, ברור, הארי הקדוש אומר שיש לו יותר סיכוי לצאת ולעבור דרך שכבת הכוחות השליליים, לעבור דרכה ולהגיע לעולמות יותר גבוהים, יותר עליונים. ולכן גם אתה צריך לעבור, הארי הקדוש אומר, יום שבו עשית עבודה אינטנסיבית על הרוחניות שלך, וגם השתמשת בענה בכוח ובשמה ישראל ובעוד כל מיני תפילות של הגנה, כדי שהנשמה שלך תהיה מוגנת או שלך, ותוכל לחלוף ולצאת מעבר למסגרת הקליפות. אבל יש אנשים שהם לא כאלה צדיקים ורואים בחלומות שלהם דברים של אמת. ואז הוא אומר, נכון, ישנם אותם ישויות של להיות באטמוספירה הראשונית שהאדם, שהנשמה יוצאת מהגוף, נותנות לאדם לפעמים ידע אמיתי על דברים שהולכים להיות, כדי לבלבל אותו. בן אדם מתחיל לחשוב, אם אני ראיתי דברים שבאמת הולכים להיות, ואני בדקתי את זה, הסתובבתי בעולם ונתתי הרבה הרצאות מבוא לקבלה, ושאלתי את אנשים, כמה אנשים בקבוצה חלמו חלום, והחלום התגשם, ויצא בערך 10% מאוכלוסייה. הרבה מאוד. אנשים שחולמים על מה שעדיין לא קרה, וזה קורה אחר כך כמו שהם חלמו. איך זה יכול להיות? יש כל כך הרבה צדיקים באוכלוסייה? לא, זה מכיוון שהזוהר אומר שיש באותה שכבה של שליליות, ישנן ישויות שמצד אחד עושקות את האנרגיה של הנשמה שלנו, מצד שני נותנות לנו ידע לא נכון, ידע נכון על דברים שיקרו, כדי להטעות אותנו שנחשוב שאנחנו בדרך נכונה. ועדיין, גם אם יצאנו מהמסגרת הזאת והתעלינו למדרגה הכי גבוהה שאפשר להגיע בשינה, ואז אנחנו לא חולמים חלום שהוא תוצאה של כל השליליות, של כל הדאגות והפחדים שלנו, ואנחנו לא חולמים חלום שנקרא חלום פסיכולוגי, שדברים שהדאיגו אותנו ביום ואנחנו חולמים עליהם בלילה, אלא אנחנו חולמים חלום נבואי, שזה מסר מעולמות עליונים. מסר מעולמות עליונים מגיע דרך המלאך גבריאל, ובו הוא ראה, כל חלום שהוא כראוי בא מהמדרגה, היא חלום שהוא ראוי, כלומר חלום המדרגה הכי גבוהה, מגיע מהמלאך גבריאל. הוא אחראי להעביר לנו, מלאך הרי זה שליח, צינור, לגשר בין העולם העליון לעולם הזה, ולהעביר לנו את החלום. ומכיוון שכך, משום שבא ממלאך, ומשום שבא מהמלאך גבריאל שזה גבורה, על כן אין לך חלום שלא יתערב עמו דברי שקר. חז"ל אומרים, זה מופיע בגמרא, כמו שאי אפשר לבר בלא תבן, אי אפשר לחלום בלי דברי שטות. כלומר, הרי למה אנחנו מגדלים חיטה? בשביל הגרגירים של החיטה. שקוצרים את החיטה, רוב המסה שקצרנו זה קש. הגרגירים זה חלק קטן. צריכים עכשיו לדוש ולהפריד בין הקש לבין הגרגירים, אבל אי אפשר לגדל בשדה רק גרגירים. צריכים לגדל חיטה ולברור את הגרגירים ממנה. ולכן כמו שחיטה לא יכול שזה היבול יצמח רק גרגירים בלי קש, אי אפשר שיהיה חלום
בלי דברי שטות. כלומר, אי אפשר להתייחס לחלום שכולו אמיתי ונכון. אלא יש פה ערבוב של אמת ושקר, כי זה מגיע לא ישירות מבורא עולם, כמו אצל נביא אמת, אלא זה מגיע דרך מלאך, וזה כבר מדרגה של חלום, שחלום זה ערבוב של אמת ושקר. ולכן בחלומות יש דברים שהם אמת ויש מהם שהם שקר. ואין לך חלום שלא יש בו מצד זה ומצד זה, כלומר אין חלום שלא מעורב גם מזה וגם מזה. סעיף פ"א בסולם. ומשום שיש בו בחלום הכל, הן אמת והן שקר, כמו שאמרנו, לכן כל חלומות שבעולם הולכים אחר פתרון הפה. אם אנחנו מבינים שהחלום מגיע למדרגה הזאת מן העולמות העליונים ועובר דרך הספירות, הוא מגיע אלינו לפה, הפה שזה מלכות, הוצאה לפועל, מאיך שאנחנו מפרשים את החלום, כך הוא יתגשם. ולכן לא משנה מה חלמנו, צריך, אם אני מדבר על החלום שלי, להגיד כמו שהרבה אנשים מסורתיים יודעים להגיד, חלום טוב, חלום שלום. קודם כל החלום היה טוב, ותמיד לפרש את החלום לטובה. כי החלום הולך אחר דברי הפה. ובעצם, עד שפרשנו אותו, החלום זה בעצם סוג של האידאה, רעיון פוטנציאלי, אבל הוא יקבל ביטוי ברגע שנתאר מה ראינו בחלום, או ניתן למישהו אחר לפרש לנו את זה. ולכן, איך אנחנו יודעים שהחלום הולך אחרי הפה? בסוף הפרשה יש עוד סדרה של חלומות, החלום של שר האופים והחלום של שר המשקים, יוסף פותר להם את החלומות. אבל מה נאמר? זה כבר פרשה באה מקץ. אומר שר המשקים לפרעה, כאשר פתר לנו כן היה, אותי ישיב על קני ואותו תלה. כלומר, בכוחו של יוסף, שהוא פרש להם את החלומות, הוא גרם לשר האופים להתלות, אוקיי, ולסיים את חייו, כי הוא פרש עוד שלושה ימים, פרעה יתלה אותך לעץ. ועוף השמיים יאכל את בשרך מעליך. ולשר המשקים הוא מפרש, בעוד שלושה ימים פרעה יחזיר אותך על מקומך. אוקיי? כלומר, הרי שמתקיים לפי הפתרון. כשהוא אומר, אותי ישיב על קנים, יוסף, מה הוא אותה? משום שיש בו בחלום שקר ואמת, לכן המילה של הפתרון שולטת על הכל שמכרעת אותו, אם לפי אמיתיותו או לפי השקר שבו. לפיכך צריך החלום לפתרון טוב. ולכן, סעיף צדיק, והיה חלום יוסף חלום ויגד לאחיו. מכאן אנחנו לומדים שאין לאדם לומר חלומו רק לאדם שאוהב אותו. תגידו לי, אני קורא את זה בזוהר, יוסף הצדיק שלמד 17 שנה עם אבא שלו יעקב אבינו, לא ידע את הדברים האלה? אז למה הוא מספר את החלומות לאחיו, לאחים שלו? כי הוא לא שם לב שהם שונאים אותו, הבן אדם הוא חי לו באיזה ללה-לנד, הוא בכלל לא מציאותי. ולכן אסור לספר חלומות רק לאדם שאוהב אותו, וגם לאדם שיודע לפרש חלומות באחריות. שאתה יודע איזה כוח יש למילים, כמה מסוכן לפתור חלומות לאנשים, אתה יכול לקבוע, לגזור גורלות. לכן ממש אסור לעשות כזה דבר. למה מי אני? אני יוסף הצדיק? האם אני עכשיו איזה חכם, טנה, שאני יכול לפתור למישהו את החלומות? אם כבר אתה יכול לעזור לאנשים לפתור את החלום, כי עמוק, עמוק בפנים, הנשמה שלהם יודעת מה הפתרון. אז צריך בחוכמה לדעת לדובב את האדם ולהוציא ממנו את הפתרון של החלום בצורה חיובית. ולכן מכאן שנאדם לומר חלמו רק לאדם שאוהב אותו. ואם אותו אדם שאתה מספר לו את החלום לא אוהב אותך, לא אוהב את זה שמספר את החלום, הוא גורם לו רעה, שאם החלום יתהפך לדבר אחר, הוא שגרם להסתלק הוראת החלום האמיתית על ידי פתרונו. כלומר,
יכול להיות שלחלום היה פתרון מדהים לאותו בן אדם, זה המסר שמשהו נהדר הולך לקרות, אבל אדם סיפר את זה לאויב או לטיפש, שזה אותו דבר, אוקיי? והפתרון גורם לעיכוב או לביטול המסר שבא בחלום, המסר הטוב שבא בחלום. בואו, צדיק א', כי יוסף סיפר את החלום לאחיו, שלא אהבו אותו. ועל כן, על ידי הפתרון שלהם, המלוך תמלוך עלינו, משול תמשול בנו, הם גרמו לו שיסתלק חלומו, והתעכב ל-22 שנים. מאותו יום שהוא סיפר להם את החלום, ועד שהם השתחוו לפניו, כשהוא מלך מצרים, והם לא יודעים שזה יוסף, עברו 22 שנים. מה היה לנו זה שהשונא גורם מסרקות החלום כנל, וממה שכתוב, ויוסיפו עוד סנו אותו. מה פירוש של סנו אותו? היינו שגרמו לו כתרוגים בזה. על ידי המילים שלהם, הם יצרו ישויות וכוחות שעיכבו את גמר ביצוע החלום, או יציאת הפועל של החלום, ליוסף. עד שנדחה החלום ל-22 שנה. רק 22 שנה? זה לא, היותר גרוע זה מה הוא עבר ב-22 שנים האלה. מה כתוב? ויאמר עליהם שביקש מהם שישמעו לו, והוא הודיע להם את החלום, ואלמלהם שהפכו את החלום לדבר אחר. היה החלום מתקיים, אבל הם השיבו ואמרו, המלוך תמלוך עלינו. אם השול תמשול בנו, מיד אמרו לו, בזה פתרון החלום. כלומר, שהוציא אותו ממשמעות המלוכה והממשלה, ודחו אותו לדבר אחר. וגזרו גזרה שלא ימלוך עליהם. ומשום זה אומר הכתוב, ויוסיפו עוצנו אותו. כלומר, המילים שלהם המשיכו לרדוף ולקטרג ולהפריע ליוסף עוד 22 שנים. סעיף צד ג', רבי חייא ורבי יוסי היו מצויים לפני רבי שמעון. אמר רבי חייא, הרי למדנו חלום שלא נפטר דומה לאיגרת שלא נקראה. צריך לפרש את החלום. הוא שואל, פירושו שהחלום מתקיים והוא אינו יודע שלא מתקיים כלל? אומר לו שהפירוש הוא שמתקיים והוא לא יודע, כי החלום כוח תלוי עליו, הוא מוכרח שיתקיים, אלא שלא נודע לו ואינו יודע אם נתקיים החלום או לא נתקיים, כמו האיגרת שנשלחה. אם איגרת נשלחה, אז זה נשלחה איגרת או לא? ואם האיגרת נשלחה, הרבה פעמים נשלחת הודעה לאדם על איזה דבר שהולכים לעשות, וזה נעשה אם הוא קרא את האיגרת או לא קרא. אוקיי, מה אנחנו מבינים מזה? וזה בעצם העיקר החשוב שלנו. העיקר החשוב פה, וזה נחזור קצת אחורה לזוהר. כי זה עונה על השאלה ששאלנו את עצמנו קודם, האם יש ארוחות חינם? כלומר, האם נספיק העניין שאברהם, יצחק ויעקב עבדו עבודה כל כך קשה, אז יוסף עכשיו יכול לקבל המגש של כסף את זה שהוא מרכבה לספירת יסוד, כמו שלאברהם זה לא בא בקלות והמחיר היה עצום, כמו שליצחק זה לא בא בקלות והמחיר היה מאוד גבוה, וכמו שליעקב זה לא בא בקלות והמחיר היה עוד יותר גבוה, כך גם הסיפור של יוסף. ולכן אנחנו צריכים ללמוד פה מהסיפור של יוסף המון לגבי עצמנו, כהמשך למוסר השכל של פרשת וישלח. וזה מופיע בזוהר סעיף כף ה' בסולם. רבי חייא פתח ואמר, לכן אנשי לבב, שימו לי, חלילה לאל מרשע ושדי מעוול, כפועל אדם ישלם לו, וכאורך איש ימציאנו. זה מספר איוב פרק למדלת. חלילה לאל מרשע ושדי מעוול. שלא תחשבו אי פעם שמה שקורה לכם זה מהבורא. כלומר, מה שקורה לכם הרוע
זה בא מהבורא. אז רגע, אז ממי זה בא? ראינו מלבדו. אלא, כי פועל אדם ישלם לו. פועלו של האדם יוצר מלאך, והמלאך הטוב משלם לאדם מידה כנגד מידה. והמלאך הרע, אם הפועלו של האדם היה רע, אז המלאך מחזיר לו רע. ולכן, כי פועל אדם ישלם לו, מה שאתה מקבל, איך שאומרים, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. על המיטה שהצעת, עליה תישן. כי פועל אדם ישלם לו. ולכן, וכאורך איש ימציאנו, אורך איש, דרכו של האדם, הדרך שאדם יוצר לעצמו, היא בעצם, לאן שהוא מוביל את עצמו, לשם הוליכים אותו. כלומר, בוא נראה למה זה חשוב. כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, עשה אותו על דין, והוא מתקיים על דין, וכל מעשי העולם מתקיימים על דין. מלבד שבכדי לקיים העולם שלו יובד, כי אם העולם היה עומד רק על דין, לא היינו מעיזים לצאת מהמיטה בבוקר, כי הייתי עושה טעות דרך, מקבלים את המכה. אז איך תדע מה, איך תלמד, אם לא דרך ניסוי ותעייה, על ידי הטעויות, אתה מנסה, טועה, אתה חוטף, אתה מנסה עוד פעם, עד שבסוף אתה לומד. מלבד שבכדי לקיים העולם שלו יובד, הקדוש ברוך הוא פורס עליו רחמים. רחמים האלו מעכבים את הדין. מה זה רחמים? אדם, פועל אדם ישלם לו, אבל אתה לא חוטף מיד את התוצאה של מה שעשית. את לא משלמת מיידית על הטעויות שעשית. כי הרחמים מאפשרים שיעבור זמן, ובזמן הזה אתה מקבל אגרות, סימנים, שמזהירים אותך, אותך, ונותנים לנו הזדמנות לתקן את מה שקלקלנו לפני ההוצאה לפועל. הרחמים האלו, למרות שהגיע לנו עונש מיידית, כי יצרנו איזה כוח שלי והכוח הזה אמור לחזור אלינו במיידית, לא, זה יחכה. אלו הם הרחמים שמעכבים את הדין שלא יחלה את העולם. כלומר, כולנו חיים על אשראי. כלומר, קוראים לנו דברים טובים, שזה אומר או שיש איחור בגביית החובות שלנו, או שקוראים לנו דברים טובים שלא ממש מגיע לנו לפי מעשינו, כי זה בעצם התהליך, היקום עובד כולו על אשראי. כדי שהדין לא יחלה את העולם, והעולם מתנהג ברחמים ומתקיים על ידו. ואם תאמר שהקדוש ברוך הוא עושה את דין באדם בלי משפט, הרי למדנו, כשהדין שורה על האדם והוא צדיק, הוא משום אהבת הקדוש ברוך הוא אליו. כלומר, מתי בורא עולם מאשר שיחול הדין על האדם? מתי שהאדם נמצא במקום שבו הוא יכול להתמודד עם הדין בצורה הכי טובה. כדי שזה יגדל אותו ויצמיח אותו ויפתח אותו. ואז מה קורה? שהדין נופל על האדם, הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם באהבה לקרבו אליו. הוא משבר הגוף בשביל להשליט את הנשמה. למי כואב? לנשמה? לגוף כואב. אם הגוף מקבל מכות בגאווה שלו, אגו, בתאווה שלו, תאוות הבשר, או בכל הדברים האלה של באי נוחיות וכן הלאה, אז הדברים האלה זה בעצם מה שמחיב, זה מחיב לגוף, אבל הנשמה פורחת. כי הקדוש ברוך הוא משבר הגוף בשביל להשליט את הנשמה. ואז שהגוף נשבר, האדם יכול להתקרב יותר אל בורא עולם. כראוי, והנשמה שולטת באדם והגוף נחלש. וצריך האדם, סעיף כף זין, לגוף חלש ולנפש חזקה, שתתגבר בגבורה, כי המלחמה האמיתית, אין לנו אויבים. האחים של יוסף לא היו האויבים שלו. האויב הגדול של יוסף זה היה הגאווה שלו, העיוורון שלו, הנאורים שלו, חוסר היכולת שלו לחוות ולראות מה באמת קורה מסביבו. הוא לא יכול היה לקרוא את המפה. ואז, כשהנפש מתגברת על הגוף, אז אתה מנצח, ואז אתה רואה.
אתה רואה את האנשים, אתה יודע איך להתמודד איתם. אתה רואה את המצב, אתה יודע איך לנתח אותו. אבל כשאתה לא רואה, הגוף שולט, אז כל היום אתה בטרוניה ובתרעומת ובכעס ובשנאה ותחושת קורבן וכן הלאה ונקמה. והדברים האלה לא מוסיפים לאינטליגנציה האישית של האדם. לא השכלית, לא הרגשית ולא הרוחנית. ולכן, כף זין צריך אדם לגוף חלש ונפש חזקה שתתגבר בגבורה. כשהנפש מתגברת על הגוף, אז יש סיכוי שנתקדם הלאה ונשתפר. ואז האדם נהיה אוהבו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים החברים, שהקדוש ברוך הוא נותן צער אל הצדיק בעולם הזה, בשביל לזכותו בעולם הבא. כלומר, העולם הזה והעולם הבא הם קיימים בו זמנית. העולם הבא בעברית זה העולם שבא, הווה מתמשך. זה לא עולם שיבוא. שניהם קיימים, זה מול זה. איפה אתה רוצה לחיות? מה שנראה עולמך תראה בחייך. מתי? שהנשמה משתלטת על הגוף. וכשהנשמה היא חלשה, סעיף כ"ח, והגוף חזק, האדם נהיה שונאו של הקדוש ברוך הוא, שאינו חפץ בו, ואינו נותן הוצאה, אז בורא עולם עוזב אותו, לא נותן הוצאה בעולם הזה. דרכיו ישרים, הכל הולך לו, הכל מסדר, ובכל השלמות. משום שאם עושה צדקה ומעשים טובים, הקדוש ברוך הוא משלם שכרו בעולם הזה, כדי שהוא יוכל להיענש ולהתקן בהמשך. מה אנחנו אומרים פה? כך, בואו נסתכל על פעולותיו ומעשיו של יוסף הצדיק. בשבוע שעבר פרשת וישלח, למדנו על שבעת מלכי אדום שמתו, היו בעצם שמונה, אוקיי, אבל שבעה, רק על שבעה כתוב שמתו, שהם בעצם מסמלים את הכלים השבורים, שמה זה אומר? באנו לעולם הזה כדי לתקן כלים שבורים. כלומר, שבע ייפול צדיק וקם, צדיק זה לא אחד שלא נופל, כי אם לא נפלת, אתה לא יכול להעלות שום ניצוצות של קדושה בקימה שלך. ולכן, לא באנו לפה להיות מושלמים, ולא באנו פה לחיים של נוח ונועם ושקט ושלווה. ממש לא. לכן אומר, ישנם פירושים שאומרים, למה פרשה נקראת וישב? רצה יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. כלומר, יעקב חשב, אולי סבלתי מספיק בחיים. להראות, רגע, אז מה? בגלל שהוא אחרי כל מה שהוא עבר, הוא רצה לשבת קצת בשקט, מגיע לו להיענש קצת יותר עמוק. שמה? באנו לעולם הזה, כי זה עולם העשייה. באנו לפה כדי לעשות. ששת ימים אשר ברא אלוהים, לעשות. לא לנוח, לא להיות תייר. אוקיי? אנחנו באנו פה לעשות, ובכל מה שאתה עושה, מה זה העשייה? העשייה זה להפריד בין טוב ורע. ליפול ולהעלות את הניצוצות מן הקליפות. ולכן שבע ייפול צדיק, וכמה? צדיק זה לא זה שלא נופל. זה שלא נופל, אז הוא כנראה רשע, אין לו כבר מאיפה ייפול. איך אומרים? החיים כמו אופניים. אם זה קשה, סימן שאתה בעלייה. אם זה קל, סימן שאתה בירידה. אוקיי? מאוד פשוט. לכן הצדיק או אדם הרוחני אמיתי, הוא מחפש את האתגרים ושם את עצמו כשור למסע. נרתם לעשות את העבודה כל יום ויום. זה, אני באתי פה לעבוד. רק חוץ משבת, שבת זה סוג אחר של עבודה. אבל אם האדם מבין את זה, זה בעצם הכוח האדיר של יעקב אבינו. כל הזמן להבין שאתה חייב להילחם על כל דבר, שום דבר לא מובן מאליו. לא הבכורה, הוא היה הבכור. הוא היה צריך לקנות את הבכורה ולהילחם עליה. ולא את הברכה. הוא היה צריך לרמות, להסתכן כדי לזכות בברכה. זה העולם שלנו. תמיד, אומר הזוהר, מה שאתה צריך נמצא אצל מישהו אחר. עכשיו תעשה עבודה כדי להביא את זה ממנו. בחוכמה. בדיון, ביציאה מעצמך, במקוריות ובחדשנות, זה הבסיס של היזמות. אם לא ככה, אז ככה.
זה ככה אנחנו לומדים לעשות את העבודה. לא להניח שום דבר כמו שהוא, אלא להפוך בו ולהפוך בו ולתקן אותו ולהרים אותו ולהעלות אותו עד שזה נהיה ראוי. ואז העלינו את הניצוצות שנפלו בשבירת הכלים ועשינו את העבודה שלנו. אז יבוא המילוי האמיתי. המילוי האמיתי יכול לבוא רק מעבודה מסוג הזה. יוסף עד גיל 17 לא כל כך מבין את זה. הוא למד את זה. אבל עד שהוא לא נעזב לנפשו ויוצא מתחת להגנה של אבא שלו. כי בינינו, הרי יוסף היה כל חייו יכול להיות בכעס נוראי על אבא שלו. אבא, איך לא ראית שאחים שונאים אותי? איך לא סיפרת לי שאחים שונאים אותי? היית במדרגה כל כך גבוהה. למה שלחת אותי אליהם כדי לפקח עליהם? שיסנו אותי עוד יותר. אבל מה אומרת לנו התורה? שכתוב, אנחנו בראשית למד זין, פסוק י' ב', וילכו יחב לראות את צון אביהם בשכם. פסוק י' ג', ויום הישראל ליוסף אלו אחיך שרואים בשכם, לך ושלחך עליהם, ויאמר לו הנני. הוא לא יודע איך הוא אומר, כנראה היה לו כבר ניצנים של נבואה. אני מוכן למסע. כמו שהבורא עולם אומר לאברהם, קח את בנך את יחידך, הנני. ויאמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ושלום הצום ושיבני דבר. נמשיך הלאה סעיף פסוק תתווה, וימצאו איש והנה טועה בשדה. וישאלהו איש למור, מה תבקש? השפתי חכמים אומר לנו, שאנחנו מבינים שהאיש הזה היה המלאך גבריאל. שוב חוזר לנו המלאך גבריאל. אמרנו עם המלאך גבריאל, המסר שלו הוא דו משמעי. למה לי הסיפור שהיה טועה בדרך? מה לי אם הלך בתחילה אליהם בלא טועה את הדרך? למה צריכים לספר לנו שהוא טעה בדרך? הלך יוסף, הגיע לאחים, אז הוא טעה בדרך, שאל מישהו מה הדרך. למה אני צריך לדעת את זה? אלא שהיה מלאך, והקדוש ברוך הוא שלחו להגיעו אל אחיו, לעזור לו למצוא את אחיו. את אחיו, שלא יהיה מצב שהוא יחזור הבית, תגיד אבא לא מצאתי אותם. הלכתי לשכם או לא יהיה בשכם? לא. היה שם המלאך גבריאל שנראה כאיש, והוא אמר ליוסף, הם הלכו לעמק דותן, לך לשם, כדי לקיים גזרתו. הגזרה שיעקב צריך להימחר לעבד, לרדת למצרים, וכן לעבור את כל מה שעבר, עד שהוא יגיע למלוך על מצרים, הוא היה צריך, החזר צריך לתת לפועל. דים לא כן, היה חוזר משכם, כיוון שלא מצא אותם. כלומר, תבינו. אומר הזוהר, וכי יעקב השלם שאהב את יוסף מכל בניו, והיה יודע שכל אחיו היו שונאים אותו. למה שלח אותו עליהם? אלא הוא לא חשד בהם. היה יודע שכולם צדיקים. אז השאלה אם ככה, אז למה אלוהים יחבי, כיסה את העניין שהם שונאים אותו מיעקב, שהקדוש ברוך הוא גרם כל זה כדי לקיים את הגזרה שגזר בין הבתרים, גר יזרחה בארץ לא להם ועבדום ועינום 400 שנה. ומצאתי בספרי הקדמונים שצריכים היו בני יעקב לשלוט על יוסף קודם שירד למצרים, מתי הם שלטו בו? שהורידו אותו לבור ומכרו אותו. שאילו היה יורד למצרים והם לא היו שולטים בו תחילה, היו יכולים המצרים לשלוט על ישראל לעולם, ולנצח לא היינו יוצאים משם. ונתקיים בו ביוסף שנמכר לעבד והם שלטו בו. אחר כך נעשה יוסף מלך, והמצרים היו עבדים שלו. נמצא שישראל שלטו על כולם. כלומר, כל צעד וצעד פה היה מחושב מימי בראשית. יוסף שידע את זה, אבל הוא ידע את זה כתיאוריה שהוא למד אצל אביו. אבל כשהוא היה בתוך הבור עם הנחשים והקרבים והם לא הרגו אותו בנס עצום, כי יוסף התהפך,
הוא התחיל להבין בשטח את כל מה שהוא למד בתיאוריה. הוא התחיל לעבור את התהליך של ההכנה האמיתית להיות מרכבה של יסוד. מה זה יסוד? היכולת לחבר בין העולם הבא לעולם הזה. בין העולם של התיאוריות והאידאות הכי מופשטות והכי רוחניות, לבין איך מיישמים את זה פה בעולם הזה. והדוגמה הפשוטה, שוב, כבר בבור הוא יכול היה להתמלא בטרוניה, אם זה על אביו, אם זה על בורא עולם, שנאה רותחת נגד האחים שרצו להרוג אותו, וזרקו אותו לבור, והוא לא נופל לשם. הוא לא נופל לשם, כי הוא מגיע מדרגה אחרי מדרגה, אם זה כשהוא בבור, אם זה כשהוא על הגמל בדרך למצרים עם אורחת הישמעאלים, מדיינים, אם זה כשהוא נמכר לעבד בשוק העבדים במצרים, אם זה כשהוא עבד אצל פוטיפרה, אחרת אין סיכוי שאנחנו נראה את המילים שפוטיפרה רואה איך שיוסף עובד, וישר הוא מבין שיש לו פה סטארט-אפיסט ויזם ממדרגה ראשונה. ולכן שכתוב בראשית למתת, פסוקי ואימא, אז הפקיד אותו בביתו ועל כל אשר יש לו, ויברך אדוני את בית המצרי בגלל יוסף. אוקיי? הפסוק שלפני כן, פסוק ג', וירא אדוניו כי אדוני איתו וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. האחים שלטו עליו, זרקו אותו לבור, כמעט הרגו אותו. מכרו אותו לעבד, שזה נורא ויום, גונב איש ומחרו, אומרת התורה, מות יומת. אחר כך הוא עבד אצל פוטיפר, וברור שכבר על ההתחלה הוא לא היה מדרגה כל כך גבוהה, נתנו לו את העבודות הבזויות במשק הבית. שהוא מגיע להיות אחראי על כל רכושו ועסקיו של פוטיפרה, חוץ מאשתו בלבד, על הכל יש לו שליטה, תוך זמן קצר ומועט, והוא נער. הכל בזכות דבר אחד, שיוסף יישם את מה שצריך. איך? אם הוא היה בא בטרוניה ובתרעומת על כל מה שהוא עובר, מה, זה לא צודק, אני הייתי ילד טוב של אבא, איך הגעתי לפה, אני לא אמור להיות פה, אם הוא לא היה, אם הוא היה בהכחשה למה שהוא עובר, שזה לא רוחני, אלא אומר, אם אני פה, אני אעשה את הכי טוב שאני יכול. אם אני פה, זה כי בורא עולם שלח אותי, מה הסיבה אני לא יודע. כי תראו, בינינו, נניח שיוסף היה נשאר בבית, האם הוא אי פעם הוא חלם להיות מלך מצרים, שמצרים שלטה על כל מערב אסיה, כלומר הלבנט של היום ומצרים, וגם נוב, כלומר חלק גדול מסודן של היום, הוא לא חלם, ברור שהוא לא חלם, כלומר אנחנו בחיים לא יכולים לחלום כל כך גדול כמו שבורא עולם מתכנן עבורנו. אבל כאשר אנחנו פועלים כמו יוסף, שזה הכוח של צדיק יסוד עולם, של ספירת יסוד, מצד אחד אומר הזוהר, אנחנו חולמים חלום, מצד שני אנחנו לא שוכחים אותו אף פעם, והתנאי השלישי, אנחנו מתנהגים כל הזמן לפי החלום. אם אני מלך ואני מושל, אז לא יכול להיות שאני שונא מישהו, כי אם אני שונא מישהו, אני נותן לשנאה לנהל אותי, אני כבר לא מלך, אני עבד. עבדים מתנהלים עדי שנאה. ההורים שלי ורוב החברים שלהם היו ניצולי שואה. הם עברו כולם את מחנות הריכוז בצורה הגרועה ביותר. ועוד שהייתי ילד קטן, תמיד הם היו עושים חפלות, והם היו שמחים וצוחקים ומשתוללים, בטוב לב, בשמחה עצומה, והייתי שואל, אחרי מה שעברתם? והתשובה שלהם הייתה, אנחנו החלטנו עוד במחנות ריכוז, שהנקמה שלנו זה תהיה לסמוח. כי אם אנחנו נסנה אותם, אנחנו נהיה הם. הרי מה שמניע את הנאצים זה הייתה השנאה. אם אנחנו, אם ניתן לשנאה להניע אותנו, מה אנחנו שונים מהנאצים? אבל אם אנחנו נהיה בשמחה ונעשה רק טוב,
אין נקמה יותר גדולה מזו. זה בעצם היה הכוח של הניצחון שלהם. לכן היו להם עוצמות אדירות להקים מכלום את החיים שלהם, עולם חדש, תקוות חדשות, מדינה חדשה, הכל מחדש. כי הם עשו את העבודה שיוסף עשה. מעבדות הם הצליחו להגיע לגג העולם. בלי טרוניה, כי אתה צריך להחליט. או שאתה שונא, או שאתה מתרעם, או שאתה כל הזמן יש לך טענות שלא צודק, והרעים לקחו לך ואכלו לך ושתרו לך, או שאת כמו יוסף. אתה עושה את הכי טוב שיכול בכל מצב שהוא. כי אף אחד לא יכול לקחת לך את מה ששלך. כן, האחים כאילו גנבו לו את החלום. הם הצליחו? לא. הוא עשה טעות, הוא סיפר להם את החלום. אבל מכיוון שלרגע הוא לא התייאש, וכל רגע ורגע הוא הלך לפי החזון שלו, הוא הלך לפי החלום שלו, וזה כולל גם ערכים שאינם משתנים, של יושרה, אמונה, ערכים של התורה, וכאשר הוא נמצא עם אשת פוטיפרה בבית לבד, היא סדרה ככה שאף אחד לא יהיה בבית, הוא התאווה אליה, מה לעשות, בחור צעיר, בן 20 ומשהו, נאמר גם שהוא היה חתיך עצום, הוא היה אחד מהשבעה גברים הכי יפים שהתהלכו על האדמות, והיא הייתה אחת מהשבע נשים הכי יפות, והכי מושכות שהתהלכו על האדמות, הגוף שלו רצה אותה והגוף שלה רצה אותו, והוא ברח ממנה והוא ידע בדיוק, הוא כבר לא היה טיפש, הוא ידע בדיוק שזה יעלה לו ביוקר, היא יכלה להרוג אותו. והבעלים שלו, פוטיפרה, שהוא עשה אותו יותר עשיר, שבגלל הנאמנות של יוסף לפוטיפרה הוא לא שכב עם אשתו. מה היה הגמול שלו? שלא הרגו אותו, אלא רק זרקו אותו לבור ל-12 שנים. בן אדם רגיל היה נכנס לתרעומת, בורא עולם, ככה התנהגתי, זאת תורה וזה שכרה. בדיוק ההפך. אם הגעתי לפה, פה אני צריך להיות. ופה הם הכלים השבורים שאותם אני צריך לתקן. אם זה כעבד אצל פוטיפרה, ואם זה בבית הכלא, ולכן גם בבית הכלא, יוסף הופך להיות יזם וחדשן ויצרן, עד ששר בית האסורים יושב בבית קפה עם החברים שלו, ויוסף מנהל את הכלא. כך הוא פוגש את שר המשקים ואת שר האופים. ומכיוון שהוא עסוק בעזרה ונתינה בכל מצב נתון, הוא רואה שהם קמים בבוקר שמשהו עבר עליהם בלילה. ספרו נא לי. ומספרים לו, כי הוא נפתח אליהם, כי הוא ראה אותם, כי הוא פשוט קיים את כל החוקים שלמדנו אותם בשבועות האחרונים. רק כך אפשר לאדם לזכות בחלום, ותמיד הביטוי והיציאה לפועל של החלום שאנחנו הולכים בצורה הזאת, זה הרבה יותר ממה שנחלום עליו, ממה שנבקש, ממה שנדמיין, כי ברור שהשכל שלנו לא יכול להגיע למדרגות של מה שבעולם רוצה לתת לנו. אבל כדי שאנחנו לא נקטין, אנחנו חייבים להישבר מדי פעם. ושנשברים, אז גדלים. כי מה שנשבר זה הקליפה של הגוף, ואז הנשמה יכולה להתרחב ולגדול. ופתאום אתה חושב שבעצם רגע, מה שחלמתי, התפשרתי על כלום. יכולתי לקבל יותר, והנה עכשיו מגיע יותר. וזה בעצם הכוח האדיר של להיות מרכבה של ספירת יסוד, יוסף, וזה מצידנו, כל אחד מאיתנו, איך אנחנו מתחברים לספירת יסוד. שמה זה אומר? שפע, ברכה, הצלחה, פריון, הכל מגיע, מצד אחד להתחבר לאידאות מדהימות, עליונות, חסד, גבורה, תפארת, מצד שני, לדעת להוציא את זה לפועל בצורה הכי פרקטית בעולם הזה, בלי להתפשר על האמונות שלנו ועל הערכים שלנו. זה נותן לנו הגנה, שמירה והצלחה, ולא משנה כמה אויבים ושונאים יש לנו. יכול להיות אפילו האחים שלנו בשר מבשרנו. זה לא הצדקה להיות בתרעומת ובשנאה ובטראומה,
כן, זו בחירה, אפשר להיות. לא הכרחי. תודה רבה ובהצלחה לכולנו. אפשר שאלה? תודה רבה, שאול. אפשר שאלה, שאול? כן. מלאך גבריאל, אמרת שהוא אחראי גם על ההבראה? על מה? אמרת היום מלאך גבריאל, הוא אחראי על בקשה של הבראה, או שאני לא הבנתי. לא, אני לא אמרתי שאלה. המלאך גבריאל הוא מלאך, ומכיוון שהחלומות מגיעים דרך המלאך גבריאל, וזה אמצעי, תמיד הידע הזה מגיע שמעורב טוב ברע. ולכן החלום הוא ערבוב של אמת ושקר. זה בעצם ההקשר עם המלאך גבריאל. ולכן אף פעם לא לוקחים את כל מה שקורה בחלום ברצינות, אלא צריך לדעת, יש שם, זה נותן לנו את את הטווח הזה של לפרש את החלום לטובה, שזו אמנות בפני עצמה, שדרך באמת שאסור, מי מאיתנו יכול באמת לפרש לטובה, מה אנחנו יודעים, מה היה המסר מבורא עולם אל האדם, אלא צריך לדעת דרך תחקור להוציא מהבן אדם, אבל בצורה חיובית, את האמת מבפנים, ואם אנחנו לא מסוגלים, אז לא לעשות, לא ננסות אפילו. תודה רבה לכולם. תודה רבה.